יש שתי דברים שאסור לאדם לרדוף אחריהם, זה גם מתוך הפרשה שלנו, וזה חן וכבוד. אסור לאדם לבקש או לדרוש מבני אדם, תנו לי כבוד. אני רוצה כבוד. קוראים לי, אני, תמליכו אותי. אני רוצה להיות משיח. אני רוצה להיות ראש ממשלה. אני ראוי. זה בזוי. חן וכבוד יבקשו רק מהשם יתברך, אומרת התורה. שאתה רוצה לעמוד מול השם ולבקש ממנו משהו, תגיד, אבא, אני מבקש ממך, תן לי חן וכבוד. כי חן וכבוד לא ירדוף האדם בעולם הזה, אלא יבקש אותו מהקדוש ברוך הוא, שכל הרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו. וכל מי שאוהב כבוד ורודף כבוד, הקדוש ברוך הוא משפילו בעד סוף ימיו. אל תרדוף אחר כבוד. תבקש מהשם, אבא, תן שיכבדו אותי בעיני אדם. שאני אמצא חן בעיני אלוקים ואדם. תבקש חן וכבוד מאבא שבשמיים. אני אף פעם לא ראיתי, יש גם הבדל בין חן ליופי. זה כבר שיעור אחר שניגע בזה, אבל... רבי דוד, כמה הבדל יש בין חן ליופי? אנשים לא יודעים שיופי זה דבר חיצוני. חן זה דבר פנימי, שהפנימיות משרה על החיצוניות. אני מכיר הרבה נשים יפות, שאיך שהיא פותחת את הפה, לא חן ולא יופי. בא לך לברוח על טיל. ואני מכיר נשים שהן לא הכי יפות בעולם. היא לא מלכת היופי שלי. אבל השיחה איתה, הדיבור איתה, הנועם איתה, החן שיש עליה, עושה אותה יפה מכולם.